איך קוראים לנו? מה השם של כולנו? ישראל, עם ישראל, מדינת ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל, אלוקי ישראל. למה דווקא השם הזה נבחר? אנחנו צאצאיו של אברהם אבינו. אבל שימו לב למילה ישראל, 5 אותיות שלה. י' זה ראש התיבה של יצחק ויעקב. סין, שרה. ריש, רבקה ורחל. א', אברהם. למד, לאה. ראיתם? ב5 האותיות של המילה ישראל יש לי את 3 האבות ו4 האימהות. לומר לך, זה היסוד, זו התשתית וזה הבסיס. מדברים הרבה על אחדות ישראל, מדברים אפילו על אהבת ישראל. יש אפילו שחולמים על אהבת חינם, אבל כל זה עומד על בסיס כלשהו. מהו הבסיס? כבד את אביך ואת אמך. כבד את אביך ואת אמך שנאמר ב10 הדיברות, זה לא רק מצווה של בן אדם לחברו. היא הבסיס לקיום של העם היהודי. כי אם אתה לא מקיים את המורשת של האבות, ואם אתה לא ממשיך את המסורת של הדורות, של שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, אין בסיס לקיום. ואם אין בסיס לקיום, אחדות עם מי? אחדות כיצד? האחדות של העם היא בהכרת הטוב, והכרת הטוב היא לאבא ואמא שהביאו אותך לעולם, לא משום שאני ירא מפניהם, זו מצווה אחרת, איש אמו ואביו תיראו, אלא אני מכבד אותם, משום שאני מכיר להם טובה, הביאו אותי לעולם, גילו אותי, חינכו אותי ברוח ובחומר. וכאן מתחיל השלום והאחדות מבית, מבפנים. הצדקה מתחילה מבית, ואחדות ישראל מתחילה בכיבוד אב ואם.